אז רכז מג'יק ג'ונסון, עמדה 2, דוזן פטרוביץ', אני חושב שהוא נפטר בטרם עת, אז אני מאוד אהבתי אותו, לראות את הסרטונים שלו. מייקל ג'ורדן כמובן. אני חושב שלברון חייב להיכנס לרשימה הזאת, הוא לא ספק מהגדולים. ויש התלבטות קשה בין שקיל אוניל לשקיל אולג'ואן, אבל אני אקח את שקיל, כי שקיל היה הדבר הכי מסיבי בכדור חליפה. אני חושב ש... עכשיו, אליפות אירופה עד גיל 20 שלקחנו מקום שני, אני חושב שזה היה מאוד מרגש, למרות שהפסדנו. הרגשנו שאנחנו מהטובים באירופה, וזה באמת מאוד ריגש אותנו. יש לי פחד גדול שהולך איתי הרבה זמן. כשהייתי קטן, שברתי את היד שלי פעמיים, אז הייתי צריך לעשות ניתוח ודברים כאלה, אז יש לי פחד די גדול ממזרקים. אני חושב שרוג'ר פדרר מהטניס, אני חושב שהוא כבר משהו כמו 15 שנים בטופ, הכי טוב בעולם, כנראה שהוא יהיה הכי טוב בכל הזמנים גם. נראה בן אדם מדהים, מוכיר תודה, אני חושב שהוא מאוד מוכיר תודה, והוא גם שקט, שהוא צנוע, אני אוהב את זה. נראה לי שהכישרון הטבעי שלי זה לישון כל היום. אני מאוד אוהב לישון. אני מאוד אוהב את וויל סמית, ברד פיט יכול להיות, מורגן פרימן נראה לי הבן אדם, הוא עבר הכל בחיים.